הכבוד מחולק לשתיים. احترام, כבוד ביני לבינך, أنا بحترمك, أنت بتحترمني, אני מכבד אותך, אתה מכבד אותי, כבוד ביני. טוב, הנה משהו מההרצאה שלי, ביקשו שאני אשתף משהו בקשר להרצאות שלי. אני מדבר בהרצאה שלי על כבוד. כבוד במגזר הערבי זה אלמנט מאוד חשוב. הכבוד מחולק לשתיים. احترام, כבוד ביני לבינך, أنا بحترمك, أنت بتحترمني, אני מכבד אותך, אתה מכבד אותי, כבוד בין איש לרעיו. ושרף, יש לו שני פיצולים. שרף אל-מהני, שזה המקצוע, או שרף אל-עילי, כבוד המשפחה, ועל זה לצערי עדיין יש דם. אז יש احترام ויש שרף. אינתה בני אדם שריף, אתה בן אדם שלא ניתן לשחד אותך. שרף אל-מהני, כבוד המקצוע.